ללמד הלכה מהלכות שבת קודש. פעמים אדם אמור לקבל איזה עלון תורני בדואר, או איזה חוברת ששולחים לו בדואר, עטופה בניילון, ויום שישי שכח למשוך אותה מהדואר. נזכר בשבת, אם רוצים בשבת לקרוא דברי תורה, או כל מיני סוגי דברי דואר שהם מותרים בקריאה, הם לא מוקצה, לא כמו חשבונות, חשבון בנק, טלפון, חשמל, גז, זה שטרי דיוטות, זה אסור, זה מוקצה. שאלה אם מותר בשבת לפתוח את תיבת הדואר, להוציא את הדואר הזה המותר או אסור? זו השאלה. הלכה למעשה, יש שני סוגי תיבות דואר. יש תיבות דואר בבניין, או כמו בוטקה שכולם מסביבו תיבות דואר, וכל אחד בא עם מפתח, פותח את התיבה שלו במנעול, ומוציא את דברי הדואר. זה סוג אחד. יש סוג שבסניף הדואר, שיש שם חנות, סניף דואר, שבאים, משלמים תשלומים, מושכים כסף, מפקידים, עכשיו גם יש תיבות דואר. אפילו זה סמוך לדואר, בחדרון בנפרד, שדלת פתוחה. אתה יכול לבוא לפתוח, לקחת את הדואר שלך. הלכה למעשה, במקום של חנות וכדומה, שזה, יש פה חשד או משהו כזה, אפילו שזה סגור. מה הולך לחנות שם? מה זה? זה אסור בשבת. אבל תיבת דואר שנמצאת בבניין שלך, או ברחובה של עיר באיזה בוטקה, אין שם חנות או משהו חשד. הוא פותח, לוקח והולך. זה מותר בשבת, ואין בזה חשש. זה החילוק בין שני סוגי תיבות הדואר. לפי זה ידע אדם, במקרה שהוא זקוק לקחת משהו, צריך, לפי זה ידע מה הלכה למעשה. תודה רבה וכל טוב.